בוקר טוב, תודה. מבחינת ההשפעה הנפשית והלאומית שיש עד היום למלחמת יום הכיפורים, היא בעצם מלחמת האזרחים שלנו. היא ממשיכה לפלג קבוצות גדולות, בלי קשר דווקא להשקפה פוליטית, גם מי שחווה את המלחמה וגם מי שלמד אותה. ולמרות שצהל בסופו של דבר התקדם לתוך סוריה ולתוך אפריקה, זה השבר הסורי-אפריקאי שלנו. מלחמות, כידוע, מתנהלות לא בין צבאות, אלא בין אומות, בין חברות, והמעטפת הזו, בעיקר במדינה שבה יש בעיקר חיילי מילואים וחיילים בשירות חובה וגרעין קבע קטן, המעטפת הזו היא זאת שצריכה להדריך אותנו בבדיקה הראשונית של איך הגענו לשם. ולכן אנחנו פותחים בשיחה עם שלושה מאנשי הדרג המדיני של אז, לא במקרה כולם מאותה מפלגה, הייתה אז רק מפלגת שלטון אחת, ולא רק שהייתה מפלגת שלטון אחת, מפלגת העבודה, אלא גם כל קבינט המלחמה, למרות שבממשלה היו מיוצגות גם סיעות אחרות, כל קבינט המלחמה, גולדה, דיין, אלון, גלילי, מי שירצה לייחס השקפה יטען שגם הרמטכ"ל, דדו, שייך לפחות רעיונית לקבוצה הזו, כל קבינט המלחמה היה מתנועת העבודה. אז מהממשלה ההיא נשארו איתנו שלושה שרים, ויקטור שם טוב, שמעון פרס ושלמה הלל. אז שלמה הלל, בבקשה. ואהרון ידלין, שהיה אז חבר כנסת ומזכיר מפלגת העבודה, חבר ועדת חוץ וביטחון, ומיד לאחר המלחמה היה שר. בבקשה, אהרון. זה אגב יהיה בדוח מבקר המדינה הבא, הנפוטיזם שיש כאן, פרוטקציה בקבלת משתתפים ביום העיון. וחבר הכנסת יוסי שריד, היהו, כניסה דרמטית תהיה, תזמון, טוב, נתחיל בלעדיו, הוא בלאו הכי יגיד ההפך כשהוא יבוא, ואם הוא לא יבוא נאכל את הזמן שלו וניתן אותו לשני המשתתפים האחרים. הכותרת של המושב הזה היא איזו ישראל אתם רוצים. זאת ציטטה משאלה, אולי שאלה רטורית, שלינדון ג'ונסון הפנה ללוי אשכול חצי שנה לאחר מלחמת ששת הימים. הם נפגשו בחווה בטקסס, אשכול בא לשוחח, זה כבר אחרי החלטה 242, אחרי חרטום, ואחרי שהממשלה של אשכול קיבלה החלטה סודית ב-19 ביוני, שאומרת תמורת שלום עם סוריה נחזיר את הגולן, ותמורת שלום עם מצרים נחזיר את סיני. לגבי ירושלים והגדה לא הייתה החלטה כזו. ובפגישה הזו, שהכוונה המרכזית מצידו של אשכול בה הייתה להשיג את הפנטומים, דבר שהושג רק לאחר שנה, ותמורת הפנטומים, מוטי הוד שהוזכר כאן והיה חלק מהמשלחת, בעצם נתן לאמריקאים להבין, למרות שזאת לא הבטחה מחייבת, שאם יהיו פנטומים לא יהיה צורך במכה מקדימה ישראלית. בפגישה הזו שאל ג'ונסון את אשכול, What kind of Israel do you want? האם אתם רוצים את ישראל בקווי שביתת הנשק 49-67, ואז אנחנו נתייחס אליכם בצורה מסוימת מדינית, צבאית, כלכלית, או שאתם רוצים לשמור על הכיבושים? ואז שוב, זה יחס אחר. שלמה הלל הצטרף לממשלת גולדה לאחר הבחירות של דצמבר 69, והיה גם בממשלה וגם באותה התייעצות שרים מקרית, אותם גולדה פלוס שישה שרים שהיו במקרה בתל אביב בחמישה באוקטובר, כאשר הוחלט לאשר, אם יהיה צורך, גיוס מילואים למחרת שישה באוקטובר. שלמה, בוקר טוב. מה חשבתם בשנים ההן, בין 67 ל-73, מה הייתה השקפת העולם המדינית שקבעה את העדיפויות, ומה היו הנחות היסוד שלכם לגבי מלחמה ושלום?